ועכשיו אנחנו רוצים להגיד ערב טוב לשמעון ריקלין. ריקלין, שבוע, ערב טוב. תודה רבה לך, אלאל. ערב טוב, תודה רבה לך, אלאל. אנחנו כאן בלב תל אביב, מיד מתחילים בתוכנית. ערב טוב לכם, ריקלין ושות, והערב מכיכר התזמורת בין היכל התרבות להבימה. נדב שטאוכלר ילווה יחד איתי את התוכנית, ערב טוב לך. אהלן, מה העניינים? בשתי מילים, מי אתה? אתה עבדת עם ראש הממשלה, אתה יועץ אסטרטגי. נכון. עזרת לו בבחירות 19א. נכון, זה נראה כאילו זה לפני שנים כבר. על מה זה שני דורי דורות, על מה אנחנו מדברים? אנחנו כבר בבחירות הבאות. יש פה אנשים שהצביעו שלוש מערכות בחירות, אני עד שהגעתי לזה. אתה יודע, יש כאלה אומרים, אתה נערך בין קמפיין לקמפיין, זה נראה כאילו אנחנו בקמפיין אחד גדול שמתמשך לכל הצדדים. הכל מתערבב, תגיד לי, מה שלומך בימים האלו? אני מצוין, שמע, אני קצת, אתה יודע, כל הסערה הזו של לבנון, והסיקור התקשורתי, וכל העניין הזה של מה כן מסקרים, מה לא מסקרים, וזה שהתקשורת נהייתה חלק מהמסוקרים יותר מאשר מהמסקרים. או שלא לומר מובילה את הסיפור. בהחלט, לוקחת חלק פרוגרסיבי, יזום, משמעותי. זה קצת כמו, אתה יודע מה, אני אתן לך באנלוגיה בקטנה. ישבתי עם אשתי במרפסת שלשום בלילה, ויש לנו ילד קטן, בן שנה ועשרה חודשים, ושמענו בכי של תינוק. אתה יודע, ישר אתה שומע בכי של תינוק, אתה נדרך. אבל אז אתה שומע שזה לא התינוק שלך, אתה נרגע. כל ההפגנות, כל המחאות שהיו של ההתנתקות, של הנכים, של יוצאי חרדים. כל הזמן הזה, מבחינת התקשורת, המיינסטרים, זה היה תינוק של מישהו אחר. עכשיו זה התינוק שלהם. ואני לא מאשים כי הם קרובים לדבר, הם בתוך העניין. ולכן הסיקור היזום, סיקור היתר, בעיניי, לי זה חורה כי אין פה סטנדרט שווה. זה המצב. תשמע, נדב, זה יותר מזה, במלוא הצניעות והכבוד. אני אגיד למה, יש פה שני דברים. א', אנחנו רואים שגם בימים שהיו אלימים, התקשורת לא ניסתה לשאול מישהו או לדבר על האלימות. כמו שהיית עושה לכל שלט קטן בהפגנות ימין. והדבר השני שהוא יותר עמוק לחברה הישראלית, לתקשורת באמת יש פה תפקיד חשוב, היא בנויה על אמון, היא אמורה לתווך מידע, היא אמורה לספר את הסיפור, ואני לא יודע איך נוצר מצב שדווקא העיתונאים הפכו להיות הסמן הכי שמאלי בציבור, הם יותר שמאליים מהציבור השמאלי עצמו, והם מובילים פה איזה כאוס, איזה משהו. אני לא מוטרד מזה מאוד, כי זה פוגע בבחירות, אנחנו רואים שבסקרים 35 מנדטים בסקר. הליכוד עולה. אני מוטרד ממה זה עושה לחברה הישראלית, ואני רוצה לשאול אותך, איך גורמים לתקשורת, ואל תצחק, לנסות להיות טיפה יותר מאוזנת? תראה, יש פה שני דברים. אחד, אני מאוד מסכים איתך, יש גלוריפיקציה ורומנטיזציה של המחאה הזאת. ההדרה, כן. ההדרה מטורפת. לצד זה, יש רשתות חברתיות היום, שינו את המשחק. היום הכל און דימנד. הרשתות באמת, מה שאנחנו עושים, מהווה משקל נגד לאגדות שלהם? זה לא נגד, זה המיינסטרים היום. הדיגיטל הוא המיינסטרים היום. נדב, אני הבאתי את התמונה מוולדורף היסטוריה, ולכן גם חטפתי ברשתות מהשמאל, מוולדורף היסטוריה, שראשי המחאה מארגנים, אגב, אתה מכיר כזה דבר, שראשי מחאה חברתית מארגנים מחאה מהוולדורף היסטוריה? תקשיב, כמעט חי בלילה נגיד, אבל בחדשות זה לא הופיע, כלום. הם פשוט מגינים עליהם, זה כאילו שום דבר. אין ספק שיש פה לקיחת צד באופן דרמטי. לא רוצה להגיד כולם, לא רוצה זה, אבל זה בהחלט שם, במיינסטרים. חד משמעי צריך להיות, אני כתבתי שצריך להיות ממש עיוור בשביל לא לראות את זה. אני חושב שכולם רואים את זה, ולצערי, אנחנו רואים את אמון הציבור בתקשורת שהוא בשפל המדרגה, הוא בשפל של שנים בתקופה האחרונה. וזה עצוב לי, באמת, כי אני באמת מאמין בתקשורת חופשית, אני באמת מאמין בהוגנות, ואני חושב שכאן יש פער, ואנשים רואים את זה, זה זועק בעיניים, ואתה יודע מה, אתה רואה את זה בדיגיטל, ואני אגיד לך יותר מזה, זה גם מייצר כיתוב נוסף בעניין הזה, שלא משקפים מציאות, שלפעמים מבנים ומייצרים מציאות. חוסר אמון טוטלי, אני הפסקתי לצפות באמת במהדורות, זה לא מעניין אותי, רק מספרים לי מה קורה שם. עבדת עם ראש הממשלה, אתה מכיר כמובן את הפסוק הידוע, אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. ראש הממשלה מצלצל לך עכשיו ואומר לך, נדב, תשמע, בחירות או לא? ואני רוצה להסביר את מגבלות הז'אנר, את מגבלות הדילמה. כנראה שמנדלבליט אמור להגיד שנתניהו יהיה נבצר בדצמבר או ינואר. יש אירוע כזה. יש אירוע כזה. למעשה, צריך להגיד, ברגע שהשופטת קיבלה החלטה ופרסמה אותה, שהחל מחודש ינואר, ראש הממשלה יצטרך להגיע שלוש פעמים בשבוע, ולפעמים יכול להיות גם לשמונה או עשר שעות, אנחנו לא יודעים כמה, זה בהחלט נותן לכאורה את התשתית ליועץ המשפטי בחודש דצמבר כבר אפילו. לא רוצים לנבצרות. רגע, בוא נמשיך. אנחנו באמצע השאלה עדיין. מצד שני, אנחנו באירוע קורונה לא פשוט, אירוע כלכלי, עם הסיפורים שלכאורה כן חיסון או לא, תרשו לי להיות סקפטי, אבל נגיד, מה אתה אומר לראש הממשלה? לך לבחירות או לא?
קודם כל, קשה לראות כרגע את כל התמונה המלאה, ואנחנו רואים שכל יום התמונה נכנס עוד איזה גוון, עוד איזה טפח, עוד איזה הבנייה, וקשה לדעת. תראה, נתניהו הוא לא אדם שמהמר. הוא לא אדם פזיז, הוא לא אדם שמהמר. אנחנו רואים את זה בביטחון, אנחנו רואים את זה במקומות אחרים, אנחנו רואים עכשיו גם בכלכלי, שהוא עושה הרבה דברים שבעיניים נגד אפילו ה-DNA שלו, ברמה הכלכלית, במקרו-כלכלה. אני לא חושב שהוא ימהר לקבל החלטה כל עוד הוא לא יהיה חייב, ואני חושב שהוא ינסה להחזיק את הממשלה הזו כל עוד הוא יכול. אבל הדגל לבנון לעירייה, ותסלחו לי צופים יקרים, מופעי ההזיה והטירוף והטרלול, כן, חייזרים, חלק מזה זה חייזרים ממש, זה עוזר לליכוד, זה עוזר לימין, זה לא נותן לו תיאבון? תראה, המציאות היא מאוד הפכפכה, אנחנו במצב כלכלי קשה. זה שלך שהמציאות מאוד הפכפכה? מה זאת אומרת? המציאות היא הפכפכה דה פקטו, אנחנו בימים כאוטיים. פרופסור נגל, ידעת שהמציאות מאוד הפכפכה? כמו שסיכמנו, אני לא מתעסק בפוליטיקה ולא בבחירות. ערב טוב לך. ערב טוב, אני אשמח להיות אתכם אחרי הרבה זמן. תודה רבה, אנחנו שמחים שאתה איתנו. אני כבר מבטיח לצופים שלנו שאנחנו נעשה איתך קטע מיוחד באחת התוכניות הקרובות על הצוללות, פרק מיוחד וארוך, שיסביר את כל הסיפור. נשמח מאוד, אבל בגלל שיהיה לי זמן להציג את העובדות. נעשה איתך 20 דקות. את העובדות כעבייתם. בהחלט. בוא נתחיל בלבנון, ונשאל אותך את השאלה שנדב שאל אותי בשקט לפני השידור, ואל תגיד אם משקר או לא, זה חלק מהקטע כמו זה, ישראל קשורה למה שקרה שם או לא? קודם כל, לא כל דבר שקורה ומתפוצץ בצפון או באיזושהי מדינה רחוקה שקוראים לה איראן, שייך לישראל. אני גם יצא לי לדבר איתך. רגע, תעשו עליו קלוס-אפ. אני גם יצא לי לדבר איתך. כן. ולומר שישראל לעתים לוקחת אחריות על מה שהיא עושה, לעתים לא. אייזנקוט בשבוע לפני שהוא פרש אמר שישראל תקפה. הוא אמר אלפי פעמים, אני חשבתי זה מאות, אלפי פעמים בלבנון ובסוריה. בסוריה. בעיקר בסוריה ובמקומות אחרים, כדי לעמוד בשלושת הקווים האדומים שקבע ראש הממשלה. אני ממליץ לקבל את מה שאומרת ישראל הרשמית. ישראל הרשמית אמרה פעם בצורה ברורה, היא לא הסתתרה מאחורי עמימות. ישראל איננה קשורה למה שקרה עכשיו בלבנון. אז למה אנחנו מתעסקים מזה? ישראל לא קשורה. יתרה מזאת, ישראל הציעה או מנסה להציע, ואני חייב להגיד לך שאני תומך בעניין. זה לא חייב להיות אחד בשני. ישראל איננה קשורה. להציע... ישראל איננה קשורה. בוא נעבור ל... אני ממליץ לקבל במקרה הזה את מה שישראל הרשמית אומרת. מקבל. בוא נעבור לליבת... לא שאני נמצא שם עכשיו ויודע אם זה נכון או לא, אני מאמין שזה נכון. בוא נעבור ל... ישראל לא עושה פעם דברים... נגל, שאתה מסיים משפט? ישראל לא עושה פעם דברים שהם לא לוקחים בחשבון נזק סביבתי כזה מטורף. אני רוצה לעשות לך הסכם לגבי פסיק ונקודה. כשאתה שם נקודה, אז אנחנו עוברים לנושא הבא. אבל אני אעשה נקודה. כן. בוא נמשיך הלאה. בוא נעבור לליבת העניין בלבנון, שזה פרויקט של הטילים המדויקים. היו דיבורים הרבה זמן, לתקוף, לא לתקוף. אנחנו לא תוקפים. חיזבאללה ממשיך בעבודה לטילים המדויקים. כמה אתה מוטרד מהעובדה הזאת? קודם כל, שני מילים על לבנון, לפני הטילים המדויקים ואז הטילים המדויקים. לבנון, גם לפני האירוע האחרון, במקרה אני מחזיק פה איזה מאמר שכתב הארגון שאני עובד איתו, הוא במקרה יצא יום לפני שהפיצוץ היה, הוא נקרא Crisis in Lebanon. טיימינג זה הכל, טיימינג זה הכל. גוף שנקרא Foundation of Democracy, זה טיימינג טוב או רע, שאלה מעניינת. לבנון נמצאת בקיוס כלכלי מטורף, ירידה של 80% אין שם חשמל. למה? מה קרה פתאום שיש קיוס? שחיתות. כסף ברח החוצה, מי שיכל לקחת את הכסף ברח איתו. אני ממליץ לכם לקרוא את המאמר הזה, הוא מוסבר. כלומר, לבנון בכאוס, האנשים שם לא מאמינים, ויש שם את החיזבאללה שמנסה לחנוק את המדינה. עכשיו נחזור לקטע של הטילים המדויקים. שלושה קווים אדומים, כבר עוד מעט 4 שנים אני אומר את זה בכל מקום, שבהם ישראל אומרת אנחנו נתערב. אחד, שלא יהיה איראנים בסוריה, בכל הסדר שהוא, שניים, שלא יהיה העברה של נשק שובר שוויון, בעיקר נשק מדויק מאיראן לחיזבאללה דרך סוריה. שלוש, שלא תהיה התארגנות טרור על גבולותינו, על גבולנו הצפוני. כלומר, טילים מדויקים ממשיכים לעבוד. טילים מדויקים זה הדבר השני. לא, זה הבעיה השנייה, כן, כמובן. נשק שובר שוויון זה טילים מדויקים. כל פעם שישראל נתקלת במצב שבו יש או העברה של רכיבים, ציוד, טכנולוגיה, מאיראן, דרך סוריה ללבנון או ישירות, ישראל אומרת, אנחנו נמנע את זה בכל דרך שהיא. אבל הם בינתיים ממשיכים בייצור. האם אנחנו מונעים 100%? לא. לא.
כמה אנחנו מונים הרבה. אתה לא עונה לי אם אתה מוטרד. אז אני אומר, אני מגיע לעוד דקה, אני מאוד מוטרד. אם אתה קורא, ואני בטוח שאתה קורא את כל המאמרים שלי באותו FDD, רק לפני שבועיים כתבתי, האיום הגדול ביותר על שלומו של המזרח התיכון, כפי שאני רואה אותו בתקופה הקרובה, הוא איום הטילים המדויקים שיכול להצטבר בלבנון. למה? כי כוכבי, הרמטכ"ל, רב אלוף כוכבי, שהוא בנה את התוכנית האסטרטגית של ישראל, אמר, יש לנו מספר נקודות סדר עדיפות. הראשון, גרעין איראן, השני, קרוב מאוד אליו, הנשק המדויק. למה? כי נשק מדויק הוא בכמויות גדולות כמעט כמו נשק להשמדה המונית. רואים את זה עכשיו מהפיצוץ שהיה בלבנון, אפשר להבין, אנשים לא מבינים. מה שקרה בלבנון, לא עם כל האפקטים, על מה קרה שם? זה בערך רבע. מה קרה שם? רבע מפצצת גרעין שהוטלה על הירושימה. 3 קילוטון. וואו. 3,000 טון. נכון, זה לא חומר נפץ רגיל, זה לא תקני, זה הרבה דברים. 3 קילוטון. שואל אותך נדב, מה התפוצץ שם? מה התפוצץ שם? מה להערכתך? התפוצץ שם המחסן של... לפי כל הפרסומים, אמוניה חנקתית ועוד כמה דברים שמסביב. רגע, רגע, רגע. רגע, מה זה עוד כמה דברים? אמרתי לך מקודם לפני השידור, מוטקה קדר אומר, היה שם גם דלק לטילים. מוטקה קדר, אני מכיר אותו מתקופתי בחיל המודיעין, אני לא אתייחס למה שהוא אומר. איש רציני מאוד, או לפעמים לא רציני. אני אומר עוד פעם, בוא תיקחו, במקרה הזה בוא ניקח את הדברים להווייתם, בואו נחפש מתחת לשולחן, אומרים מעל השולחן. כמעט 3 טון, 3,000 טון, כלומר 3 קילוטון, של חומר דליק שיכול להתפוצץ, רואים את הנזק שהדבר הזה עשה. עכשיו אני אומר עוד פעם, אם אני מפנה לאסטרטגיית הביטחון הלאומית, שגם אותה פרסמתי על פי ראש הממשלה נתניהו, הוא שינה שני דברים עיקריים, אמר, קודם כל, במלחמה הבאה שתהיה, נגמרה החסינות של מדינה, אם ארגון טרור פועל ממנה. כלומר, אם החיזבאללה יפעל מלבנון, יפעל מלבנון ויפעיל ממנה את הטילים המדויקים... שמעתי את הסיפורים האלה, ואז האמריקאים ימנעו ממך לפגוע בתשתיות. מר ריקלין, אני אומר לך שלא. אתה אומר לי שלא? במלחמה הבאה תהיה שונה, ומה שקרה עכשיו, אני עוד פעם, אני ליבי עם האזרחים הלבנונים, יש שם איזשהו הרבה פרשנים, אומרים, אפשר ללמוד, גם חיזבאללה יכול ללמוד, גם ממשלת לבנון וגם אזרחי לבנון, מה יכול לקרות? שיש כזה נזק למדינה. אז בוא נעשה רגע את ישראל. זה דבר אחד. זה דבר אחד שאני אומר ברמת הנשק המדויק. עדיין, החיזבאללה יכול לטעות ולחשוב ש... אז רגע, אני רוצה להביא אותך לשאלה ואתה ענה את זה. אני אעשה את זה בצורה מסודרת. נקודה. הבנתי, נקודה. הבנתי את הצד הישראלי. אני רוצה לבוא איתך לצד של הלבנוני, החיזבאללהונרי. בסדר? אתה עכשיו נמצא במערה התחובה שנסראללה מתחבא שם. מה עובר לו בראש? יפה. מה הדילמה שלו? אני חושב שבשורה התחתונה, הרי חיזבאללה הוא לא, הוא גוף טרור, הוא לא עובד ברציונליזציה. מצד שני, הוא מבין, הוא ראה מה קרה ב-2006, הוא ראה מה קרה אחר כך, הוא מורתע. הוא יושב במורתע. הוא מורתע? הוא מורתע, עובדה היא שמ-2006 אתה כמעט לא רואה אותו. עכשיו הוא יכול, הוא הגיע עכשיו לצומתי מוקדם ממה שחשבנו. הוא עכשיו יכול לבוא להגיד, רגע, עם כזה נזק, עם כזה ערס, אני יכול עכשיו במרכאות לנקום בישראל, לפעמים משהו, הם לא העיזו עכשיו לפגוע בלבנון או בי. אני אומר, זו טעות. אני אומר, בלי לשבת בדיוני המטה הכללי או הקבינט כרגע לשמחתי או לצערי, זה טעות, ישראל תגיב על אחד משלושת הקווים האדומים. מצד שני יכול להבין, עכשיו זה לא הזמן, ויש לו גם תירוץ להגיד, אני עכשיו לא רוצה לעשות דברים כאלה, מכיוון שאני חס על העם הלבנוני, ולכן... כוכבי, הרמטכ"ל חושב את האפשרות השנייה, כי היום שמענו דווח שהורידו את הכוננות. אני חושב ככה, כי למרות שהחיזבאללה הוא לא רציונלי... הוא לא רציונלי? הוא לא רציונלי בדרך כלל. נסראללה הוא לא טיפש. אפשר לחשוב עליו הרבה דברים, טיפש הוא לא. ולכן ייתכן שעכשיו הוא קיבל פתאום סולם לרדת מהעץ של המתיחות האחרונה. אני רוצה להבין דבר אחד. איך אתה מנתח עכשיו, הרי ברגע שזה יפורסם, ברגע שהיה פיצוץ... אני חייב להגיד, אנחנו חייב עוד מעט להתחבר לאיראן. אמרת שאתה לא יודע לשים נקודה. כי בסוף הכל מתחבר לאיראן. פרופסור נגל, אתה חייב את הנקודה הזאת. כן, נקודה פסיק. שאלה שמסקרנת אותי, ואני מניח שגם רבים. ברגע שזה התפרסם, ברגע שיצא החוצה הפיצוץ הענק הזה, דיברו על מחסן זיקוקים וניסו לעשות דיסאינפורמציה. להתחיל במחסן דיסאינפורמציה. ניסו לעשות דיסאינפורמציה. אני חושב, מה חושב היום הלבנוני, בסדר? מה הוא חושב ואיך זה מערער את הלגיטימציה של חיזבאללה? לדעתי הלבנוני חושב שהחיזבאללה דפקו אותי. Okay. הם עשו משהו, הם שמו שם החיזבאללה, צבא הלבנון, הוא לא יודע בדיוק מי ומה, אבל הוא יודע שמישהו שם בנמל, בנמל ליד אוכלוסייה אזרחית. צריך להגיד, הנמל נמחק. דברים שיכולים להתפוצץ, מילא הנמל. שליש מלבנון שם... שליש מבהירות. מבהירות, סליחה, הזכוכיות הלכו.
אני גם ראיתי אנשים שמיד קופצים, דרך אגב, הם לא טועים לגמרי, אבל הם טועים על תשתיות בישראל, צריך לשמור עליהם, אני חושב שצריך לשמור ולהרחיק במקומות, אבל מה שיש בישראל, קרוב לאוכלוסייה, מוגן הרבה יותר טוב, עדיין יש סכנות, וצריך לשמור טוב טוב מפני דברים כאלה. האם יש לא על כל דבר צריך לקפוץ. פרופסור נגל, בוא נמשיך הלאה. האם יש לתושבי לבנון משהו, כלי לעשות משהו עם הכעס שלהם על חיזבאללה? שום דבר. מעבר לעובדה שנסראללה חשוב לו, בזה אני אומר, לכן אמרתי שלמרות שהוא לא רציונלי, הוא חשוב לו מאוד מה חושבים עליו אזרחי לבנון. טעינו בעבר פעם שאמרו חיזבאללה לא אכפת לו שימותו לו אנשים בסוריה. ראינו שכל איש חיזבאללה שנהרג בסוריה במלחמה עם דאעש, זה היה חשוב לו מאוד, עשה לוויות, נתן כסף. היה גם לחץ פנימי שם. החיזבאללה מעריך גם את חיי האדם שלו, זה לא מישהו שאומר, שילכו מיליון, לא קרה כלום. וגם מישהו אמר לי, סליחה נדב, מישהו אמר לי, חיזבאללה שלפני הפיצוץ, כבר לא יהיה לעולם חיזבאללה שאחרי הפיצוץ. מרחיק לכת? ייתכן, יכול להיות שמרחיק לכת, אבל בהחלט נכון לתקופה הקרובה, אם אני שם על קו המוזניים, ייתכן שאני טועה, יכול להיות מצב שאני טועה, אבל אני חושב שחיזבאללה בתקופה הקרובה, יתנהג אחרת, לא בגלל שה... אוכלוסייה בלבנון תחבר את הפיצוץ אליו. אלא בגלל שאומר, חבר'ה, הם סבלו. אני לא אקח את הסיכוי הקטן שהם יסבלו יותר. בוא נעבור לאיראן, בסדר? אוקיי, עכשיו מה אני אומר? כל מה שקורה הרי בלבנון... נדב אמר לי, תשמע, ישראל משחקת אותה. כל מה שקורה בלבנון, הרי קשור לאיראן. מי זה? מי זה? מי זה? מי זה חיזבאללה? מאיפה הכסף שלו? מאיפה הטילים? איראן. אם האיראנים יפסיקו, וראינו מה קרה שהם יפסיקו, מה קרה למשכורות של חיזבאללה, כל דבר שקורה בלבנון מגיע מכסף איראני. האיראנים, כרגע, עוד פעם, הפיצוץ כמובן שלא הגיע מהם, אבל כל ארגון, כל אירוע טרור, כל תקציב טרור, כל תמיכה בהפרות סדר, כל דבר כזה ממומן בתקציבים איראני, והחיזבאללה הוא הפרוקסי, הוא החזית שליח. של איראן מול ישראל. מה, אבל בעניין הזה... ואני אומר, ועכשיו כל העסק הזה כולו מתחבר להרבה מאוד אירועים שיכולים לקרות בעולם. הסרת אמברגו, הנשק, אבסורד מטורף שאמרו לקרות עוד מעט, על איראן. על איראן. בחירות בארצות הברית שכולם מחכים לביידן, פרסום של ניירות מטורפים בארצות הברית של think tank, כמו CNS, מה יקרה עם חזרה להסכם הגרעין, JCPOA, JPOA. אני מרגיש דז'ה וו, אני טיפלתי בנושא ב-2012, אני רואה דברים ואמירות שהיו ב-2012. בניית צעדים גורמי אמון עם האיראנים, בואו נבוא ונדבר איתם. אותם שטויות חזרות. אני מקווה מאוד שלא צריכים להיערך למקרה. אתה אומר, בוא ניפל שטאפ ינצח. צריך להערך למקרה שביידן ייבחר. כמובן שצריך להערך ואולי לעשות דברים אחרים, שבמקרה שטראמפ ייבחר. הנושא של הגרעין האיראני לא עוזב אותנו. הוא הדבר היחידי, היותר חשוב, מהנשק המדויק של החיזבאללה בלבנון. הצלחת לשים נקודה. נכון. פרופסור נגל, תמיד מרתק לדבר איתך. אנחנו נזמין אותך גם לנושא הצהלות. בהחלט. חשוב. תודה רבה לך, אנחנו יוצאים לפרנסה. אל תלכו לשום מקום, אנחנו בלב תל אביב. פרסומות. חזרנו, חזרתם אלינו, אנחנו כאן בליבה של תל אביב, נדב שטאוכל, אני שמעון ריקלין, ויחד איתנו אורי זקי, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב, ערב טוב. על מה אתה רוצה להתחיל לדבר? על תל אביב, על דגל לבנון, על המופעי ההזיה בבלפור, על מה אנחנו רוצים להתחיל לדבר? בוא נתחיל לדבר. על הכלב החמוד הזה. אני קודם כל, אנחנו פה בעיר, שאתה היום לכלכת עליה, אתה ו... למה לכלכתי? אתה וג'וניור, אני לא רוצה לדבר מילים יותר קשות בערוץ 20, אבל לכלך על תל אביב. אני לכלכתי? אתה גם, אתה נתת עצות לחולדאי, תראה איזה יופי, תראה איפה אנחנו יושבים פה. העיר שהורידו אותך מגבעות מגרון וכל מקומות כאלה. אבל אני גדלתי פה, אחי. סבבה, ברוך עכשיו, אני גדלתי בכלל בחיפה. תסביר לי איך אנשים שלא גדלו בתל אביב, מסבירים לי מה זה תל אביב. אני לא מסביר לך מה זה תל אביב. אני למדתי פה, בסורת חודשי. אנחנו שמחים שחזרת לתל אביב. אתה באמת שמח? אני שמח, בטח, למה לא? אני שמח. קיבוץ גלויות, מה? תל אביב זאת העיר לא רק הכי טובה בישראל. איפה נכלכתי? אני נתתי עצות רגע. אמרתי, צריך לתת עצים. עוד מעט חולדאי, עוד מעט חולדאי. תקשיב לעצות. קודם כל, אני אגיד לך... להעיר את החוף, ראיתי. להעיר את החוף, ליצור מצב שאפשר לשחות בפנים. שוברי הגלים, אפשר להקים עליהם מסעדות ובתי קפה. להעיר את הירקון, לעשות יותר עצים שיהיה רצף צל, ואמרתי שחולדאי
לא יתעסק במדינאות, כי הוא אחראי על הזבל, אתה מבין? רגע, אבל למה שלא יתעסק במדינאות? הוא ראש עיר! אבל הוא מחזיק פה מדינה. אה, זה מדינת תל אביב? זה מדינה! זאת מדינת תל אביב, ומדינה מצוינת. לא שמעתי את זה. זו עיר מצוינת. זו עיר מצוינת. נכון. שיש בה גם כן לב וראש. יש פה ימנים? יש פה ימנים בוודאי. יש פה דתיים? ואני ממליץ לך גם לרוץ למועצת העיר אחרי... לא רוצה לרוץ, אחרי שחולדאי בחר לראש ממשלה, אין סיכוי כזה. אתם חוששים מזה. לא, אתה לא מאמין. אתם חוששים מזה, בגלל זה אתם תוקפים את חולדאי. אה, בגלל זה הוא עשה תקן לבנון? אני לא יודע למה הוא עשה, אני רואה למה אתם מפחדים, למה בבלפור מפחדים. אתה לא מאמין שבאמת זה יצבן אותנו? אני חושב, אני שמעתי את יאיר נתניהו פותח תפה עם הג'ורה. מה יאיר? אתה מדבר, תגיד לי, אתה לא מאמין שינון ואני וכל הימין התעצבן על דגל? אל תכניס את נדב לזה. אני תכף אגיד לך מה דעתי. רגע, אתה לא מאמין שהימין התעצבן על דגל לבנון? אני חושב שאתם מפחדים, כי יש פה בן אדם שבמשך 20 שנה מנהל פה עיר לאלה ולאלה, עושה פה דברים מדהימים, כמו שאנחנו יושבים פה. אורי, אתה לא צוחק, לא? ולא רק ברמת, לא ברמת איך שתל אביב נראית. אורי, אתה צוחק עכשיו. אלא מה שתל אביב מסמלת, פתיחות, יכול להיות בריקלין, יחד עם קהילת הטרנס, יכול להיות בערבים ויהודים, מקום פתוח. אורי, אתה יכול להתייחס לעניין? לגבי מה? דגל לבנון, מדינת אויב. אני גאה, שהעיר שלי, העיר שלי, שעיר פתוחה, שמסמלת את מה שיפה בישראל, שמה דגל מתוך הזדהות, צחקו עליכם, מתוך הזדהות, צחקו עליכם, עם טרגדיה אנושית, איזה טרגדיה, מתוך טרגדיה אנושית של מי? של האויב שלך? אני, אצלי עם זה לא אויב, מנהיגים יכולים להיות אויב. אבל הם קוראים לך אויב. הם לא קוראים, מי זה הם? אני קראתי היום בידיעות אחרונות. לבנון, אנחנו במצב מלחמה. אני יודע שאתה קורא, אתה יודע שזה אסור לפי החוק. אתה קורא רק את הביביטון. אני קורא גם בידיעות אחרונות. מה זה ביביטון? בידיעות אחרונות היה כתוב, אדם אמר, הלוואי ומישהו מכם יאיר מבנה עם דגל לבנון, כי פה הרבה אנשים מצפים לזה. ואגב, במי שזה פוגע, לא, אליאס משהו מלבנוני, איש לבנוני. עמית אמר, יבוא שלום, שבמהירות ידליקו את דגל ישראל. לבנוני שאמר, את זה הייתי רוצה לראות. וזה הדבר היהודי לעשות. זה לא יהודי, זה נוצרי. זה הדבר היהודי לעשות. זה נוצרי. זה הדבר היהודי לעשות. זה להגיש את הלחי השנייה. וזה ממש לא. לדבר עם העם, על העם, עם העם מעל ההנהגה שלו. שמעת את התשובה שלהם? זה הדבר החכם. שמעת את התשובה שלהם? ואג התגעה בדבר הזה. רגע, רגע, אני רוצה להציע פה, אני חולק לדעתי, כן, זה בעיניי הפשרה באמת ריאלית לעניין, כי כולנו פה אנשים שאוהבי אדם בסופו של דבר. לא כולנו, ריקלין אוהב חלק מבני אדם. תקשיב, תשמע. לא את כולם, הנה, הוא אויבים וזה. רגע, רגע, רגע. הם אויבים. אתה מבין, הוא אוהב מאוד אוהב. תגידי, אתה מכיר בסופו של דבר? כל לבנוני הוא אויב? מה? כל לבנוני הוא אויב? נו, אז נהרגו שם אנשים חפים מפשע, שעכשיו, אגב, יוצאים נגד החיזבאללה. אבל נהרגו שם גם בחיילי צה"ל. נגד החיזבאללה. נהרגו שם גם בחיילי צה"ל. על ידי חיזבאללה. הבן שלי נמצא שם עכשיו חודש וחצי. עכשיו כרגע, כשאנחנו מדברים פה, כשאנחנו מדברים פה, מקרון שם, ומחוץ לפגישה איתו, אומרים, החוץ האיראן, החוץ האיראן, העם הלבנוני. אני רוצה להציע שנייה משהו. הוא איתך במלחמה. העם הלבנוני לא איתי במלחמה, החיזבאללה איתי, החיזבאללה. קודם כל, אני כשמישהו, כשחף מפשע נהרג, לי זה לא משנה אם זה בביירות, אם זה בבוסניה, בכל מקום. מעשה ידיי טובעים בים, ככה אמר הקדוש ברוך הוא לפי ה... מי אמר שירה? מכאן צריך ללקק להם? פייגלין אמר שירה, פייגלין אמר שירה. אז בגלל זה צריך ללקק להם. רגע, רגע. זה לא ללקק, זה לדבר מעל... זה להשמיע עצמך. טוב, בואו, אנחנו לא... זה להיות כמו הגויים. בואו ניתן לנהל, זה אדם רגוע, לא כמונו. תן לו, בבקשה. לי כואב, או אני לא שמח בוודאי, שנהרג חף מפשע, מבחינתי זה לא משנה אם זה בבוסניה או בביירות. הם לא אויבים שלי, ילדה בת שש, שהולכת שם ברחוב, הלכה מסכנה. אני ראיתי שזה, כאילו אני מאוד מאוד לא שמח לעניין הזה. אני אומר לך יותר מזה, אני כמישהו שהיה במשלחות של צה"ל, גם ביפן, גם בטורקיה, במקומות שאוהבים אותנו יותר, אוהבים אותנו פחות, ראיתי את הערכה של האזרחים, ולפעמים גם של המדינה, שלנו כצה"ל גאה, הולך ברחובות, ועוזר לאנשים ומציל חיי אדם בעיניי כיהודי. עזוב אותך זה, זה דבר נפלא. מדויק. לצד זה, בין זה, לבין לשים את דגל לבנון על, אתה יודע, במת העירייה שאני מחש, אני תל אביבי ב-15 שנה האחרונות, אני מת על העיר הזאת. הצביע לחולדאי, הצביע לו אולי יום כלרשות הממשלה. אני מת... אתה עובד עם חולדאי? אולי הוא לא. אתה עובד עם חולדאי? לא, אני חושב שצריך פה מנהל טוב. והוא מנהל מדהים, בניגוד לנתניהו, שהוא רק פקה-פקה, אבל לא יודע לנהל. אבל, יש, אבל רק לסיים את העניין. אני מאוד אוהב את העיר הזאת, אני גר בשכונת פלורנטין, פלורליזם, נהדר, נפלא. הצבעת לחולדאי, נכון? לא, אז מי הצבעתי, לא הצבעתי. אבל
בין זה לבין לשים דגל של לבנון, שהיא עדיין כן מדינת אויב שלנו, לא האזרחים שלה, מדיניות החוץ שלה. מבקשים איתנו לעבור נושא, בסדר, הבנו אותה. מיצינו אותו, אומר. כן, בוא נדבר שנייה על ההפגנות. אתה מגיע לבלפור? אני מוצא שזה, תראי, אני יש לי עכשיו תינוקת. שנייה, אתה... תקשיב, אז אנחנו עושים... אבל אתה עושה למסלול, לא אמרתי. כן, הגעתי להפגנות פה, לבלפור עוד לא, להפגנות לבלפור, במוצא שקרוב בעזרת השם. יש אותך שאלה פשוטה, כשאתה רואה מה שקורה שם, אתה קצת מתבייש? בכלל לא, אני גאה בעם שלי. ראית את המיצגים של עברי המין? אני, לא על כל... אתה לא אוהב שכל דבר קיצוני בשוליים... אני לא אהבתי את הבלונים האלה. הבלונים זה דבר מכוער וחסר טעם, וטוב מאוד שיפסיק. למה ארגוני אנשים לא גינו את זה? עד הפסיק, עד הכי יש לך עם ארגוני אנשים. בטוח שאגב הם בטח גינו את זה. לא. אני בטוח שכן, אני לא יודע, לא ראיתי. אבל די כבר, זה כבר, אתם צוחקים עליכם כבר, באמת. מה עם ארגוני אנשים? לא, זקי, לא, פספסת, צוחקים עליכם. לא, לא, אתם צוחקים עליכם. עם ישראל, הליכוד הולך עכשיו בסקרים, אתה יודע למה? אתה יודע למה הליכוד הולך בסקרים? במצב כלכלי קשה, בקורונה? בקריסה. אתה קורא סקרים? כשחולדאי יבוא. אתה שוב תבטא. ועושים אותו על הטיקט, אתה תראה שזה יהיה. כשחולדאי יבוא זה טוב, זה טוב. אוקיי, יש לנו שנייה את מאי גולן. חברת הכנסת מאי גולן, ערב טוב. חכה פה. אתה הולך שנייה. מתחלפים. יש לנו את מאי גולן? אין לנו את מאי גולן. לא נורא. לא, הגשתי את הפעם תוכנית. הגשתי את התוכנית חצי שנה עם מאי גולן. היא גם בתל אביב, אגב. באנגלית. באנגלית. אני יודע. ערב טוב למאי גולן. ערב טוב. ערב טוב למאי גולן. ערב טוב, ריקי. מאי? כן. אהלן, תגידי לי, ראיתי שאת מאוד התעצבנת על המיצגים שהיו ליד בית ראש הממשלה. תודה, אורי זקי. ובוא, ליאור, בוא תחבר לי את האוזניה. אתם שומעים אותי? מאי, את שומעת? אני שומעת אתכם, ברור. כן, שומעים אותך. כן, אני לא התעצבנתי, אני פשוט הייתי... אתה שומע אותי? שומע, שומע. מאי? כן, ריקלין, אתה שומע אותי? מה יהיה? אני שומע אותך כל הזמן, את לא שומעת אותי. אני שומעת אותך כל הזמן. גם בלילה שמעירים אותי, אני שומעת אותך, ריקלין. מעניין. תקשיבו, מעניין. אני לא התעצבנתי, אני לא הייתי מופתעת לנוכח עוד פרובוקציה עלובה של דמגוג עלוב בשירות שמאל הקיצוני. אני רגילה לפרובוקציות האלה עוד מימיי כפעילה חברתית שנאבקתי אל מול דרום תל אביב. אם חולדאי היה יכול לשים דגל של אריתריאה כדי לקבוע אוטונומיה, גם עבור האריתריאים הוא היה עושה את זה. אם הוא היה יכול לשים את דגל אשף, הוא היה עושה את זה. לכן זה בכלל לא מפתיע אותי שהוא שם דגל של מדינת אויב שרוצה להשמיד אותנו. מה שכן מפתיע אותי זה ההתדחלות העלובה של השמאל ההזוי והמטורלל והמטרלל, כמו מי שדיבר איתכם לפני דקה, שמצדיק בעצם דגל של חיזבאללה, שמצדיק דגל של ארגון טרור שרוצה להשמיד את המדינה הזאת. אני חושבת שעבר פשוט על השמאל בישראל משהו באמת חולני והזוי, אם הם חושבים שאפשר להצדיק דבר כזה. אני אומרת לכם, אם זה היה קורה בישראל, בלבנון היו מחלקים סוכריות ובקלאוות ומפיצים זיווקי דינור ושמחים. אני לא אומרת חס בשלום לא לעזור לאף אחד במצוקה הומנית, אבל לתלות דגל של מדינת אויב שקורות להשמיד אותנו יום יום, זה נראה לי משהו באמת, אתה יודע, שעבד עליו הכלח. אין יותר מה לנסות, אני יושבת היום באולפן. מאי, אבל הם אומרים שהם אנושיים, הם אומרים שהם אנושיים. כן, אתה יודע כלפי מי הם אנושיים? כלפי אנשים שגרים איתם במגדלי השם, כל עוד הם שם. התל אביבים הצבועים האלה, שמכירים רק רבע מהעיר וגרים לך באיזה צפון תל אביב או במגדלי יואו, למה זקי יודע מה קורה בדרום תל אביב, הטילה שישב איתי היום יודע מה קורה בדרום תל אביב, תעשו לי טובה, חבורה של צבועים, מתנשאים, אליטיסטים, שאם היה אפשר היו מוכרים את המדינה הזאת גם לאנשים, אני לא רוצה באמת להמשיך ולדבר, זה דבר שמרתיח אותי, אני אומרת לך בכל צורה, אני מסתכלת היום על הורים שכולים, אני מסתכלת על אנשים שבאמת איבדו את היקר להם מכל, שעומדים ורואים שבלב העיר שלהם תולים דגלים של מי שהיה רוצה להשמיד את כל אחד במדינה הזאת, אבל השמאל ההזוי הזה כנראה חושב, הוא כנראה בטוח באיזושהי צורה הזויה, שכשהם יבואו להשמיד אותנו, הם ירחמו עליהם כי הם אנושיים והם אומנים, והם מדברים על הילדה בת שש. אז יש לי מה להגיד לאדון זקי, אם הם היו יכולים לתת אקדח לילדה בת שש, לראות בו, היא גם הייתה עושה את זה. הגיע הזמן שהם יתעוררו מההזדיות שהם חיים בהם, כי זה באמת, אני אומר לך... מאי, לסיום, מאי, תעשימי נקודה, מאי, שימי נקודה לסיום, הגשת תלונה במשטרה? כן, הגשתי תלונה במשטרה אתמול, במשטרת מוריה בירושלים, על עוד מטורללים שבאמת לקחו מצוקה אמיתית, כלכלית, של נפגעי הקורונה, ועליה תמים הסתה. באמת, אני הגשתי תלונה על הסתה לדבר עבירה, אבל חשוב להעביר
שיש פה פגיעה אנושה ברגשות הציבור. יש פה לא רק הטרדה מינית כלפי רעיית ראש הממשלה וראש הממשלה ובניו, יש פה גם הטרדה מינית כלפיי וכלפי אזרחי מדינת ישראל. אני לא צריכה לראות דברי מין שכתוב עליהם בוי שרה להולכים, ולא יאיר ילד שאני לא רוצה להמשיך, ולא ביבי מילה שאני לא רוצה להמשיך. ביטויים קשים ביותר שאני אומרת לך ריקי וינון, אם זה היה מהצד הימני של המפה הפוליטית, כבר היו כתבי אישום, הייתה פה סערה וזה היה פותח מהדורות. אבל במקום זה אנחנו רואים הסתה בלב מדינת ישראל, שמקבלת פריצות של מהדורות, שמקבלת פריים טיים של רייטינג, שמקבלת פריצות עד 2 בלילה מכל ערוץ אפשרי. זה פשוט חרפה, אני מאוד מקווה שמשטרת ישראל תמצא את הדין עם הפורעי חוק האלה, כי מה שהם עושים, הם מסיתים אנשים מדבר עבירה. אם זה מקובל בבלפור, אז זה מקובל בכל מקום אחר, וזה לא יכול להיות במדינה מתוקנת. פשוט לא יכול להיות שתעמוד לך אישה ותעשה את עצמה משתינה על פניו של ראש הממשלה, וזה יעבור כאילו שום דבר לא קרה. זה בושה וחרפה. דמו של נתניהו לא הותר, גם לא דמו של המחנה הלאומי ולא דמו של הימין כולו. מה שמותר לשמאל, כנראה מותר הכל. זה דבר שלא יכול להמשיך, ואני גם מאוד מקווה. מאי גולן, חברת הכנסת של הליכוד. משפט אחרון, אני מאוד מקווה שהשר לביטחון פנים אמיר אוחנה יטפל בזה ביד קשה. מאי גולן, חברת כנסת של הליכוד, תודה רבה לך, וערב טוב. תודה לכם, ערב טוב. וערב טוב לפרופסור יוסי שיין, יושב ראש... שיין, כל הזמן אני מדבר. ראש בית הספר למדעי המדינה באוניברסיטת תל אביב. נכון מאוד. ביידן מודיע, נדבר קצת על ארצות הברית ומה שקורה. קודם כל, זה שאני יושב כל כך קרוב אליך ואומרים שאתה מדגירת קורונה, אני... מי אמר שאני מדגירת קורונה? יש שמועות לגביך, אתה יודע, שאתה מדגירת קורונה. אליי זה עוד לא הגיע. השמועות... חייב להגיד לך שישבתי פעמיים ליד חולי קורונה מאומתים. אתה רואה? הייתי בבידוד. טוב, בבקשה. אני לא חולה קורונה אף פעם, אבל בבקשה, I rest my case. No, I never was sick. I never was sick. ריקלין, I rest my case. אבל אנחנו בעד לשמור על הנחיות. יש שמועות לגבי המדגירה, ואמרו עליך שאתה היית בחתונה אתמול, כל מיני דברים כאלה. אני לא יודע, ככה יש שמועות. אני לא מאמין. פייק ניוז, פייק ניוז. לא הייתי בשום חתונה, אני לא יודע אם יש חתונות עכשיו. אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה. בבקשה. ג'ו ביידן, הנשיא האפשרי מטעם הדמוקרטים. המועמד. המועמד. כן. אומר שהוא יחדש את הקשרים עם איראן. הולך, תראה, אנחנו פה עוסקים בעצמנו ובצדק. יש הרבה נושאים מאוד קריטיים בחברה הישראלית, בכלכלה הישראלית, בקורונה, בפוליטיקה הישראלית, באזור. אבל כמובן, ויש תאריכים של תקציב, אני לא צריך לספר לך את כל מה שקורה כאן, אבל יש תאריך שהוא לא פחות קריטי עבורנו ועבור העולם כולו. נובמבר. והוא נובמבר. בנובמבר הבחירות לנשיאות, וגם כמובן הבחירות לבתי המחוקקים, שיכולים לשנות את כל מאזן התפיסה התרבותי והבינלאומי בכלל בעולם. וג'ו ביידן כרגע מוביל בכל הסקרים, איך שאתה מסתכל על זה, וטראמפ לא נראה כרגע כמי שמרוויח נקודות, כל רעיון שלו הוא יורד בנקודות. וגם הוא אמר שהוא רוצה לדחות את הבחירות, שזה לא אמירה שהיא... הוא אמר שהוא חושב שאולי צריך לדחות את הבחירות, כי הרי הדברים נשאחים גם, אתה יודע, יש מה שנקרא הצבעה דרך הדואר, וצריך to register, וכל מיני, בגלל הקורונה... הוא מתנגד להצבעה נגד הדואר. זה לא שהוא מתנגד או לא, זה חלק מתוך המהלך, שכולם הרי זה, ההצבעה היא לא רק ל... לא, הוא בכל המקומות האחרים. לכן יש בהחלט עומד לחול שינוי בשתי הרמות, בין אם טראמפ נבחר, וזה שינוי דרמטי מבחינת התפיסה של הדמוקרטים והפרוגרסיביים כבשבילם, עד כדי כך שקיצונים בינורים אפילו שיהיה בדלנות של קליפורניה, כבר הייתי מובמנט כזה, וכמובן במידה וטראמפ מפסיד, אנחנו יכולים לראות היפוך מגמה טוטלי ביחסים הבינלאומיים מבחינת תפיסות. איפה הוא עומד? רק אני רק אשמין את המשלט, וכמובן מבחינתנו אנו במזרח התיכון. בוא נדבר רגע על מישל אובמה. שני דברים לגביה. מה קשור לגבי משל אובמה? אני אגיד לך. פעם אחת היא אומרת שהיא קצת יש לה דיכאון, היא נמצאת בדיכאון. פעם שנייה אומרים לי מומחים שאני מדבר איתם, תגיד לי מה דעתך על זה. אם ביידן לוקח את משל אובמה, הוא זוכה בטוח. אם לא, יכול להיות שהוא יהיה בבעיה. אני לא יודע, זה כל ספקולציה. לא נראה לי בכלל שזה סביר. למה זה לא סביר? למה הוא לא לוקח אותה? נראה לי שזה לא סביר. קודם כל, לא נראה לי שהיא בכלל מועמדת בתוך המערכת הזאת. אתה יודע, זה סטייה לזה, משהו שולי לחלוטין בתוך הדיבייט. אנחנו נראה את מי הוא ייקח. Harris is more likely, כמו שנאמר, יותר זה, ואנחנו נראה, אבל עוד פעם, זה הדבר, בוא נאמר ככה, זה התמקדות שולית בתוך המערכת. זה לא מה שיחריע את הבחירות האלה. מה שיחריע את הבחירות האלה, זה כמו שאנחנו רואים היום, זה באמת
סוגיות של שוק, של משק. בתקשורת הבחירות הוכרעו. כולם אומרים לי שטראמפ מפסיד. אני אגב חושב שהוא ינצח. אבל זאת השאלה, איפה אנחנו היום? בתקשורת הישראלית, יכול להיות שאתה חושב שהוא ינצח או לא, הכל יוכרע ביום הבחירות שם. אני לא נכנס בכלל מה קורה. השאלה, איפה אנחנו היום, בסקרים ומה שמתפרסם, לעומת לפני הבחירות הקודמות, שגם אגב... אי אפשר להשוות בשני הדברים ביחד. כי טראמפ הוא נשיא מכהן. ונשיא מכהן, לפי כל האינדיקציות ההיסטוריות שלנו, הוא בא ליתרון בבחירות, למרות שכבר ראינו נשיאים מכהנים שכשלו. ג'ימי קרטר קשה לרונלד רייגן. פורד הוא היה נשיא... אחרי שהיה סגן נשיא. פורד היה נשיא, שכמובן סגן נשיא, שאיבד את זה לג'ימי קרטר, אבל הוא היה נשיא נבחר. פורד מעולם לא נבחר, אל תשכח. הוא אפילו לא נבחר כסגן נשיא, כי אדמונד מאנסקי נבחר כסגן נשיא. הוא החליף אותו. אבל עוד יותר בעוד הקריטי, כמובן, אבא בוש. אבא בוש הפסיד כמובן לביל קלינטון באותן בחירות מאוד דרמטיות שהובילו לעלייתו של, של, של ביל קלינטון. אז זאת אומרת, ומה הנושא תמיד היה? It's the economy stupid. Mm-hmm. עכשיו, כרגע, כאשר רק החודש או רק עכשיו אנחנו רואים שיש עוד 1.2 מיליון מובטלים בזה, ורמת ההבטלה עולה. אבל הבורסה שובר עצים. הבורסה שובר עצים, השאלה מי בבורסה וכן הלאה, זה שאלות טובות מאוד. אמריקה רועשת, תרבותית, כלכלית, המצב הוא מאוד מאוד בעייתי. יש סקטורים, למשל בהייטק, שהם מאוד מאוד פורחים, אבל מה שאנחנו קוראים, הדברים הפיזיים... הלאו-טק. זה לא הלאו-טק, הם הפיזיים... אבל ביידן, ביידן, כן. הוא אחד, קשיר לפי ההבנה של האנשים, ושתיים, שאלה, ושתיים, האם זה כמו שיש כאילו גוש ביבי נגד ביבי? האם זה טראמפ נגד טראמפ ויבחרו כאילו בביידן? אין בכלל מה להשוות את שתי המערכות. מערכת הבחירות הישראלית היא מערכת קואליציונית. אתה יכול להיות ביבי נגד ביבי, המערכת הקואליציונית הישראלית בנויה קודם כל על גושים. הגוש החרדי הוא גוש מרכזי שמבטיח את בחירתו של ביבי. בלי גוש חרדי לביבי אין בחירות. הגוש החרדי מבטיח. ביבי אף פעם לא זכה ב-50% או קרוב לכך מהקולות, הוא לא יכול לזכות, או מישהו אחר שיכול להיות. באמריקה זה מה שנקרא winner takes it all. כן. יש או מפסיד או מנצח. בישראל אין דבר כזה, יש בניית קואליציות. אבל לא מדבר על השיטה, מדבר על הסגמנט. הסגמנט הזה, תראה, יש לטראמפ כמובן אוהדים מאוד גדולים. יש לו בעיה היום עמוקה, אבל בקרב הקונסרבטיבים, התומכים שבבחירות האמצע, בנובמבר עוד היו איתו. מה הבעיה? הבעיה הייתה הקורונה. התנהלות בקורונה נראית כפייסקו לגבי טראמפ. ולכן הם נוטשים אותו? ולכן הם נוטשים אותו ברמות עמוקות, כולל ג'ורג' וויל, האינטלקטואל של הקונסרבטיבים, שכתב היום שטראמפ הוא הנשיא הכי גרוע שלנו בהיסטוריה, וזה אנשים שתמכו, שהם הקונסרבטיבים. זה דרמטי. או הפרשנים הקונסרבטיביים שעזבו אותו בכל וושינגטון. אז הוא נשאר עם הבייס, ואז באמת השאלות שתעלנה, ואי אפשר להכריע כרגע, הם במדינות. מה קורה בפנסילבניה? או הכי חשוב לדעתי מה שיקרה כמובן בפלורידה. פלורידה היא מדינה שהיא קריטית עבור טראמפ. בלעדיה הוא לא יכול לנצח, והוא ניצח בה בפעם הקודמת, וזה שינה את כל המאזן. כרגע בפלורידה המחלה פושה בכל, ויש שם את מספר המתים ומספר המונשמים הגדול ביותר. זה יכול בהחלט לפגוע בטראמפ ביום פקודה, ולכן כרגע, אם אתה מסתכל על הסקרים של Real Clear Politics, שזה המגזין שיש לו את כל הסקרים, והוא מגניז כזה, נקרא לו ימני פחות או יותר, הוא מראה שטראמפ הוא בצרות צרורות. ביידן... אבל השאלה היא איפה, נכון שזה שונה, כי הוא כבר נשיא מכהן וכו', כן. אבל השאלה היא, שאתה מסתכל על הזמן הזה, כן. ביחס לבחירות, לעומת אותו זמן סביר ביחס לבחירות, אני כיסיתי את הבחירות אז... האם זה אותו פער או גדול יותר? אז רצו לזעזע את כל המערכת, והציבור שתמך בטראמפ היה נלהב. כרגע טראמפ אפילו לא יכול לראות אותם, הוא לא יכול להלהיב אותם. להלהיב אותם בזום זה לא הולך. אפילו ביטלו את הוועידה. אז טראמפ מפסיד? אני לא מאמר. אני אף פעם לא מאמר בבחירות, בעיקר בבחירות כאלה, שאתה לא יודע מי יצא, מי יבוא. אבל יש, לפחות מבחינת המגמה, קשה לו מאוד כרגע לטראמפ לסחוף. מה שביידן עושה, הוא לא מעמד שסוחף, הוא מעמד שנמצא בבידוד, כמעט כמו ריקלין, הוא מדגרת קורונה, אבל הוא מנסה להתחבא. ריקלין, אני מאחל לך רק בריאות. פרופסור שיין, אני בריא מאוד, אני מאחל גם לך בריאות, אתה טוב בוגר מני. תראה, א' לגבי גיל, אנחנו לא נתווכח, אבל תראה, צריך לראות לגבי מראה. המראה שלי, אני חושב שזה מצוין, נראה מצוין. פרופסור שיין, תודה רבה. תודה רבה לך, ריקלין. אנחנו נצא לפרנסה. מיד תחזרו אלינו. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב. תודה רבה לצוות. תודה. אנחנו כאן בלב תל אביב, נמצא איתנו ישי פרידמן, שביעי. עורך שביעי. עורך שביעי. וגם כותב במקור ראשון. וגם כותב במקור ראשון.
את המיקרופון לפה. אני מבין שמפלגת בל"ד ממשיכה לחגוג, מעניקה... תראה, זה לא סיפור חדש. השבוע היה אירועי הוקרה לכמה מחבלים על ידי מפלגת בל"ד. והסיפור שאנחנו מפרסמים בשביעי זה פשוט, אתה יודע, התבטאויות של מזכ"ל המפלגת. אנחנו גילים להזדהות עם טרור, לאהדה לשהידים, לסמיר קונטר, הכל זה מופיע אצלו. מה שראינו אצלו זה ממש שמחה בלוויות של חיילים. זה מופיע אצלו בפייסבוק. שמחה על זה שהפלסטינים, כן, מנצחים בעזה, המנהרות, הוא מתלהב ממנהרות הטרור. אתה תראה אצלו מגן דוד שבור בפייסבוק שלו. אנחנו פשוט מבינים... ואדם כזה, שמייצא כזו מפלגה, בגץ מאפשר לו לרוץ ולהיות בכנסת. בגץ כבר אפשר לה. תראה, הסיפור שלו זה באמת סיפור הרבה יותר חמור מיזבק. אתה כתבת, נדמה לי, צייצת בטוויטר שהוא אפילו יותר מיזבק. הרבה יותר מיזבק. למה? תחדד את זה. יזבק היא ימין קיצוני לעומתו. יזבק ימין קיצוני? אצל נוער הגבעות לעומתו? אצל יזבק, שמע, אצל יזבק אתה רואה את ההדה לשהידים, ההדה לסמלים הפלסטינים. אצלו הוא שם תמונות של חיילים בהלוויה, בהלוויות בוכים, חיילי צה"ל. זה סוג של לא יודע... זה לא הסוג של עבירה על החוק, אי אפשר לתבוע אותו. מה זה זה לא? תקשיב, זה איפה ואיפה באופן הכי קיצוני שיש. קודם רוצה להגיד שאישי מביא חשיפות מעולות, שווה לעקוב אחריו. מסכים. מביא דברים חשובים. גם בטוויטר שווה, הוא עובד על זה. מביא דברים חשובים שלא... והוא מאיר פינה מאוד אפלה, שהתקשורת הישראלית והשמאל בכלל, שרק שתקפו אותי באופן אישי כל מיני אלימים מהשמאל, הבנתי כמה השמאל לא מגנה אלימות. מי יאיר לפיד, ועד אחרון הקיצוניים שלו, הוא לא מגנה אלימות. וכשאני מדבר איתך, זה מתחבר לי. אם זה אלימות שהיא מתאימה לשמאל או לא נגדו באיזושהי צורה, כי בסוף עם הערבים אפשר להקים ממשלה, השמאל לא יגנה אותה. אבל יותר מזה, איפה... אבל אם תג מחיר יכתבו כתובת על מסגד, מאומות אלוהים. אבל תקח את זה עוד צעד קדימה. מישהו מקום 32, 37, 49, 150 בליכוד, או במפלגה אחרת, אומר משהו שהוא לא תקין, ובסדר, צריך לצאת נגד זה וכו'. פה אתה רואה ממש הסתה חמורה פרועה כנגד המדינה. אתה עכשיו מתרצים למה הימין צריך להתנצל? לא, לא, לא. למה הימין הפרייר כל הזמן מתנצל? לא, לא. אנחנו מתנצלים, אנחנו מגנים. לא, לא, לא. אנחנו מגנים, תגנו את לה פמיליה. אתה אמרת לי לפני השידור שלה פמיליה הם בכלל לא תומכים של ראש הממשלה. הם תומכים של עוצמה לישראל. אחד אחד. אבל לה פמיליה באו, זה לא היה לה פמיליה, סליחה על הפרעת הקשב. אל תשווה בין זה בכלל. והימין מתחיל לגנות. הנה, אני עושה את זה. לא, אבל זו השוואה לא נכונה. אני חס וחלילה לא משווה. אני אומר שהימין פרייר. יכול להיות. אני אומר שהימין פרייר, חס וחלילה להשוות. אבל אין שום... תקשיב, לה פמיליה, בהכי קיצון שלהם, לא מתקרבים כאו זה לדברים כאלה. אתה תסתכל מה הוא פרסם, אתה רואה תמונות שזה עבירה על החוק הסתה מופרט. נכון. זוכרים את הסיפור עם מירי רגב, הצטלמה עם שני נערים, היה להם על החולצה תמונה של כהנה? עשו מזה רעש גדול. כשהיא עלתה לשידור, אצל ניב רסקין, אני זוכר, היא הייתה צריכה להסביר. להתנצל, להסביר. פה, בסיפור הזה של כל המפלגות הערביות, אין שום פולו-אפ בתקשורת. כשהם עולים לשידור הח"כים הערבים, לא שואלים אותם. לא, אתה יודע, מי ראש המפלגה שלו? הסיפור של... היו"ר המפלגה זה מתן שחאדה, הוא לא רצה להגיב לסיפור הזה. לא, אבל איימן עודה. זה איימן עודה. לא, זה המפלגה, אתה מדבר... מה זה משנה? הוא עומד בראש המפלגה. כן, ברור, אתה מדבר אבל על הרשימה המשותפת. נכון. הוא מדבר על בל"ד עצמה. אבל זה אותה מפלגה, הם ביחד רצו, לא? הם כולם... איימן עודה הוא גיבור ישראלי. כן. אצל התקשורת הישראלית, כמובן. גם המפלגה של איימן עודה, גם הם מבקרים מחבלים, כן, חבר כנסת ג'בארין ביקר את הרוצח, אי אפשר להגדיר את זה מילה אחרת, מחמוד ג'בארין, מחבל שרצח אדם אחר, הלך לחתונה שלו, עשה לו הרבה כבוד. אישה, אני אגיד לך מה השאלה שעולה פה, כי היא קשורה לשאלה הקלאסית בסוף על הציבור הערבי. האם חברי הכנסת, נדב, אתה מוזמן לענות גם, האם חברי הכנסת הערבים, הקיצוניים, תסלחו לי, כן, השפלים, שתומכים בהשפלת חיילי צה"ל, ולצערי הרב גם ביותר מזה, בהרבה יותר מזה, האם הם מייצגים את הציבור הערבי שבוחר בהם שוב ושוב, או לא? אני חושב שכן. אתה חושב שכן? אני חושב למרות שכן. למרות שיש קולות בציבור הערבי שכן מתקדמים, שכן רוצים יותר ישראליות נורמלית. אני חושב שכן, אני ממליץ בעניין הזה על ספרו של דוקטור שיפטן, שזה לא רק הח"כים הערבים, זה גם אנשי התרבות, זה אנשי התקשורת. זה מין הלך רוח מאוד מאוד קיצוני שתפס אחיזה במפלגות הערביות, ובסופו של דבר הציבור הערבי בוחר בהם. אלו, תראה, יש הרבה, זה נכון שיש הרבה בציבור הערבי שבוחרים במפלגות ציוניות. צריך להגיד את זה. ואיתם צריך לעבוד. נדמה לי שהליכוד מקבל אצל הערבים מקבלים, יותר ממפלגת העבודה. מקבלים לא מעט, ויש ערבים נוצרים שמתגייסים לצה"ל, ויש... לכן אני מנסה להיות יותר... אז תשמע, הסיפור על שפרם שאני פרסמתי, על אותו פסטיבל של מחבלים, מי שהעביר לי את הסיפור הזה, זה תושב שפרם.
איש מג"ב... שכעס על זה. שכעס, זעם על זה, הוא והמשפחה שלו, ויש עוד הרבה אנשים כאלה. אנשים, את האנשים האלה אנחנו צריכים לעזור להם. תשמע, כי מצד אחד, אני אומר לך, ההכללות, להגיד הכל, כולם, וזה מסוכנת. לצד זה, זה לא בשוליים. זה קורה שם לא מעט, אתה הבאת את זה כמה פעמים, אני ראיתי את זה כמה פעמים. הוא מביא את זה המון. אני זוכר שבמשחק של בני סכנין נתנו תעודת לעזמי בשארה, אתה מבין? עזמי בשארה. שטיווח את ישראל. אתה מבין? תגיד לי, התקשורת הישראלית עושה לך פולו? מישהו מעניין אותו שהיום מנכ״ל של בל"ד נתן תעודת הוקרה למחבל? אז תשמע, זה יפתח את המהדורות בערוץ 12-13? הח"כים הערבים תמיד אוהבים להגיד שלא מסקרים אותם. הם צודקים. התקשורת הישראלית לא מסקרת אותם. אם באמת היא הייתה מסקרת אותם, היא הייתה מביאה את כל הסיפורים האלה. היא הייתה מביאה את כל הסיפורים האלה. העובדה שאיימן עודה כתב מאמר למען, בשבחו של מנהיג חיזבאללה שנסראללה, לא יכול להיות שהתקשורת הישראלית לא תפרסם את זה, לא תעשה איזה פולאפ. הדבר הזה אנחנו פרסמנו... מתי הוא כתב את המאמר הזה? ב-2013, אבל הוא בפוליטיקה ב-2015. אתה יודע, אם בנט היה כותב משהו בסגנון הזה, עם סמוטריץ', עם מיקי זוהר, כל אחד מהח"כים, אחר כך היא זוטה... בוא נה, הם שולטים פה בתודעה לגמרי. אצלנו כל דבר כתובת על קיר, מאומת אלוהים. יש פה בעניין הזה דאבל סטנדרט מובהק. עזוב נדב, הימין אפס. עזוב, הימין אפס. כן, שרים ידיים. חס וחלילה. ישי פרידמן, התותח, תמשיך בעבודה החשובה שלך. אני משתדל כל פעם לעשות לך לייקים כשאני רואה אותך. באמת חשובה, הוא מהיר דברים חשובים מאוד. הוא היחידי בתקשורת הישראלית שעושה את זה. מהיר דברים מאוד מאוד חשובים. יש עוד כמה, אבל זה נכון, התקשורת הישראלית... אני לא רואה אף אחד אחר. ישי פרידמן, תודה רבה לך. תודה. פרסומות, תכף תשובו אלינו. תודה רבה. חזרתם אלינו, אנחנו כאן בלב תל אביב, נדב שטאוך, להספיק בשנייה האחרונה להרים את המיקרופון. וואו, זה היה כאילו על עבר. ערב טוב לדן אברון. ערב טוב, מה נשמע? מה שלומך? ברוך השם. מרגישה קצת לא נוח עם התמונות שראינו מחסידות בלז? מרגישה לא קצת, מאוד לא נוח. אוקיי. אני חייבת להגיד לך. עכשיו תשתגני אליהם ותגידי מה, לא, מה קורה בבלפור. לא, לא, אני רוצה להגיד דווקא הפוך. אני רק לא אוהבת שאתה יודע שהכותרות הם כאלה שאומרות מפגע תברואתי כשמדובר בחתונה של חסידי בלז, אבל כשאנחנו מדברים על הפגנה בבלפור, אז אנחנו מדברים על ככה מפגן של המאבק למען הדמוקרטיה. הרומנטיזציה. כן, רגע, את מדברת על המסגור. המגמתיות הזאת. המסגור, המסגור הוא תמיד הכי חשוב. המגמתיות מפריעה לי. מה? אמרו על זה מפגע תברואתי. כן, ועל כן. בלפור בחיים פיגוע, לא כתבו את זה. פיגוע תברואתי. פיגוע תברואתי. כן. על בלפור מדגרת בחיים מדגרת לא. קורונה. עכשיו, אני יודעת שפה כאילו זה נורא באופנה לדבר בגנאי השמאל. לא יודע, לא יודע. כן. אבל אני דווקא לא רוצה לבוא מהמקום הזה. אני רוצה לבוא מהמקום של האחדות, של השותפות הגורל, ולבוא ולהגיד דין בלפור כדין צאנז, ושניהם צריכים לקחת בחשבון שאנחנו נמצאים פה בתקופה מאוד מאתגרת, קורונה טיים, והייתי מצפה לקצת יותר סולידריות, וקצת יותר התחשבות, וקצת יותר אהבת ישראל, גם מהצד הבלזי, וגם מהצד התקשורת, שמסקרת אותנו. הוא היה שם גדר בתל אביב, תגיד. אני יכול לתת לה להמשיך להגיד את דבר תורה והכל יהיה בסדר, אבל האמת שקצת עצבנה אותי עכשיו. נו, למה? וגם העינון שלך עצבן אותי, ואני אסביר למה. דבר. אני אסביר למה. קדימה. קודם כל היא אמרה, תראו את האפליה. לחבר'ה של בלז, פיגוע תברואתי. נכון. לחבר'ה של בלפור, וודסטוק. אפנינג וודסטוק. כן. ואז היא אומרת, אבל אני בא מאהבת ישראל, וצריך להיות חצי-חצי. לא. כאילו, אנחנו ככה, אתם ככה. לא, זה לא אותו הדבר. לא, אני באה להגיד... אבל דנה, זה מה שאמר. תציגו את הדברים באופן ישר, דברו על המגמה המשותפת, שניהם, זה טרפה וזה נבלה, מבחינתי גם בלז וגם בלפור נמצאים שניהם באותו מקום בעייתי. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאתגרת, הייתי מצפה לגלות קצת יותר אחריות משני הצדדים, וככה אני רוצה להתייחס לזה, אבל לא מהמקום עכשיו, אתה יודע, של לשבת ולחדד. מה, זה הפתעה בשבילך שהתקשורת תמיד תיקח אותנו בתור אלה שמדרדרים את המצב? אני חייב להגיד שאני לא יודע למה, אני כל הזמן מופתע. מה הבעיה? אני בעיה. אתה מאמין, אתה מאמין שעוד... אני אמור, אני חייב להגיד לכם שאני אספר, למרות שלא התכנתי לדבר על זה, שברק כהן תקף אותי, זה הייתה בשבילי קריאת השכמה מדהימה, כי הייתי בטוח שהוא איזה קוריוז בשמאל. וכשראיתי את גלי התמיכה, פתאום קלטתי שבשמאל מגדלים מפלצות. די, שהם אני תומכים לא באלימות. יודעת. כן, לא יודעת, הם לא, כן, לא בגלל זה גם הם מאפשרים את מה שקורה אצל הערבים. אצל התמיכה בבל"ד, רגע, כן. רגע. השמאל לא מגנה אלימות, דנה. מה תעשה עם 45% מהאוכלוסייה פה? צריכים להגיד להם, חברים, תתעוררו, אני אוהב אותם, אני לא שונא אותם. אוקיי, אוקיי, אז אני מסכימה איתך על התעוררות. אבל התעלמנו מזה. אבל זה לא עוזר. וישי פרידמן, זה לא עוזר, עוזר. אנחנו ישנים בעמידה. רגע, רגע, זה לא עוזר. הם גידלו מפלצות, הם כל הזמן אומרים לנו, אתם תתעוררו, והם גידלו מפלצות. זה לא עוזר, זה גם זה. זה נראה לך הגיוני
יש סיקור לא הוגן. הסיקור לא הוגן. לא, זה הרבה יותר מזה. אני מדברת על הסיקור. מבחינתי הסיקור הוא הסיפור של האייטם הזה. אני באתי לכאן לדבר על הסיקור, לבוא ולהגיד, הסיקור הוא סיקור מפלה. בואו נתייחס לבעיית הקורונה והמדגרה באופן שווה. יש לי בעיה גם עם בלז ויש לי בעיה גם עם בלז. אני מדבר על האלימות, את לא מתייחסת. אתה רוצה להתייחס לאלימות? אני רוצה רגע להתייחס למה שהיא אומרת. קודם כל, אני חושב שאת נותנת מסר חשוב. אני חושב, היום זה לא זה או זה. זה גם זה וגם זה. כן צריך לבקר, כן צריך לצאת נגד דברים שהם אפליה, כמו בסיקור של החרדים. רגע, מיד אחרינו ריקוד מהיפית, בכיכר הבימה, עם כל הציונות הדתית. מה יוצא לך מזה? לא, רגע, אני אגיד לך מה יוצא לך מזה. כשאת ממשיכה בדיבורים השוויוניים האלה, את בעצם באופן סמוי, לא רק את, זה כולנו, אנחנו תומכים בעצם בהמשך האלימות של השמאל. וכשאתה לא אומר את הדיבור השוויוני הזה, אתה מצליח להציל אותנו ממשהו? כן, אני רוצה לשנות את השיח במדינת ישראל. ככה לא משנים שיח. בעיניי השיח משתנה על ידי זה שאני אגיד דין בלפור כדין צאנז. ושניהם צריכים לקחת את עצמם בידיים, ולא מתאים לי... אבל את לא מתייחסת לזה לאלימות. ומה עם התמיכה באלימות? למה הימין, אני אענה לך, למה הימין על כל מקרה, על כל שלט קטן, זה ראש שאני הייתי מארגן הפגנות, היינו צריכים לגנות כל דבר. כן. והיום תוקפים במכות שוטרים, יורקים על דין הדיין, קוראים כל מיני דברים, שום התנצלות, שום מילה. הימין צריך להתנצל. ראיתי עוד שמאשימים את נתניהו כשזה שטולים עשו את זה. כי השיח של הללנד שלך, לא, ושלך, לא, אני לא מסכימה. ושל כל הציונות הדתית של הללנד. רגע, תשמע, שהיה את הגירוש. מאפשר את המשך הטירוף הזה. כבר אמרתי לך את זה לפני. נכון. תקשיב. כשהיה את הגירוש, ואמרו, יש לנו אהבה והיא תנצח, וחשבו שאם זה יצליחו לעצור את הגירוש, אני הייתי האחרונה שתגיד שזה הסלוגן. זה מה שאת אומרת. ממש לא, אני לא בעד הסלוגן הזה. אני באמת חושבת שצריך לנהוג ביד קשה עם כל מפר. ואם יש בעיה של אלימות, שיטפלו גם באלימות. אבל זה לא הייתם, לא באנו לדבר על האלימות בבלפור, באנו לדבר... כלומר, את לא מוכנה להגיד שהשמאל צריך לגנות אלימות. לא, אני בעד שיגנו אלימות מכל כיוון שיגיע, ולדעתי זה ברור היום שכשהשמאל אלים, אז יש הרבה יותר סובלנות מאשר כשהימין אלים. אבל זה לא הנקודה. מבחינתי, עצם המשפט, פיגוע תברואתי, כשמדובר בחתונה של צאנז, וכשמדובר בפסטיבל בומבומלה של בלפור, אז מעבירים את זה כמאבק לדמוקרטיה? על זה באתי לשים את הזרקור, ועם זה באתי... משפט, אנחנו רוצים להביא את השידור. זה מזכור נכון, זה לא שאתה צודק או היא צודקת, צריך גם וגם, במסר החיובי. גם וגם אני מקבל. דנה ורון, בשם אהבת ישראל, אני מודה לך שבאת לפה. תודה לך, אריק. נדב שטרור לך, אני מקווה שיהיה לך בסדר. תענוג. תודה רבה, היית מעולה. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם שבת שלום. אנחנו נהיה פה בשבוע הבא. או במקום אחר, לפי האירועים. ליטל שמש מירושלים, להתראות.